שלום, שמי דניאל בן סימון, חבר כנסת בסיעת העבודה, 13, מקום 11 במפלגה שקיבלה 13 מנדטים. אני מקווה שבעתיד יהיה המצב יותר טוב. אני בא מהתקשורת, מהעיתונות. לפני שנה פרשתי מעיתון הארץ, ובמשך שנים כתבתי על הפריפריה, כתבתי על האנשים החלשים, האנשים שאין להם קול, לא בכף ולא בקוף, אנשים שאין להם ייצוג, אנשים בשולי החיים. כך עשיתי בעיתונות, בעיתון הארץ, במשך 10 שנים, וגם בטלוויזיה וברדיו, וגם עבדתי קצת בערוץ הכנסת, סביב אותם נושאים, נושאים חברתיים, כי בעיניי זו הליבה של בעיית הקיום הישראלי, שנהיה חברה טובה, שוויונית וצודקת. ואני כאן כדי לקדם מה שעשיתי בתקשורת. הייתי מר פריפריה כעיתונאי, ואני מתכוון להיות מר פריפריה גם בכנסת, לזעוק את זעקתם של אותם אנשים שאין להם ייצוג, שאין להם כוח, וננסות לקדם אותם באמצעות חקיקה, באמצעות נאומים, באמצעות ההופעה בכנסת, להיות להם לפה. זה מה שאני מתכוון לעשות. אני מקווה שאני אעשה את זה באותה מידה של הצלחה שניסיתי לעשות בתקשורת, וכאן כמובן זה יהיה שונה, זו כנסת, וכחבר כנסת אני אעשה את זה באמון מלא, באמונה שלמה לגבי הקהל שאני מייצג. תודה רבה לכם.